עכשיו. שלום לכולם, ברוכים לערוץ של אחיק. בדיוק. אז לצורך העניין, יש לי את הקטע הזה שאתם כולכם מוכירים ומאוד מאוד אוהבים. אני לוקח את החלק הזה, שבנינו אותו כחלק בלתי נפרד מההרכבה, ועושה אותו חלק נפרד מההרכבה, כמו שראינו ועשינו לפני כן. אני יכול לעשות עכשיו אני אבצע את אותו דבר, אבל עם חלק נוסף, אז כמו שעשיתי לצורך העניין לפני כן, אז מה אני עושה? אני אומר לו insert component, אבל new part, כאן. new part, הוא שואל אותי על איזה מישור לבצע את הפארט החדש, אני אומר לו על המישור הזה. יפה. אחרי שאמרתי לו על המישור הזה, יש לי המון אפשרויות לעשות. מה שאני אעשה כרגע זה רק איזשהו קדח כזה קטן. זה בעצם לא יהיה קדח, זה יהיה איזשהו סוג של פין שנכנס פנימה. ואני אתן לו עובי לכיוון ההפוך. אני עכשיו, כמו שהראיתי בזום הקודם, אני עכשיו יוצר קובץ בתוך ההרכבה. כלומר, יש לו קשר ישיר להרכבה. הרעיון הוא שהפין יחדור דרך החלק הזה, וגם דרך החלק הזה, ותכף אנחנו נצרף לפין הזה איזשהו, וזהו, סגרתי לצורך העניין את הסקיצה. עכשיו אני יכול לצורך העניין להמשיך לבנות על החלק הזה. אז אני אומר לו normal 2, אני עדיין בבנייה של החלק. אתם רואים שיש לי כאן, זה אומר שאני אסגור את התהליך של הבנייה של החלק. אני לא רוצה כרגע לסגור את התהליך. אני רוצה להמשיך לבנות איזושהי סקיצה, בדיוק של איזשהו מלבן במרכז. זה יהיה הבסיס של הכף. אנחנו ניתן מידות. ניתן מידות, ואני רואה שיש טיפה, יש לגים. זה להפיל דרוב, זה להפיל FPS, אמרו, זה תמשיך, זה יסתדר אולי. אוקיי, בסדר, אני סומך עליך. אולי. יפה. ואחד, קונטרול. שניים, מה אתם הייתם אומרים, אם אני משתמש בקונטרול, מה אני אעשה עכשיו? המונחים. איקוול. איקוול. שווים. מונחים, הם כבר מונחים, כי מפני שאחד ורטיקלי, שווים. אחד הוריזונטלי ואחד ורטיקלי, שווים, נכון מאוד. אז יש לי את הגוף הזה, סובבתי מעט. אני אתן לו גם עובי, Features, Extruded Boss Base. יש לך FPS Drops. ואני אומר לו דבר כזה, תן לו עובי, בוא ניתן עובי של 20 למשל. ואז יש לי את החלק הזה, ששוב, במקרה הזה, הוא חלק מההרכבה, הוא חייב להיות חלק מההרכבה. אני סוגר את העריכה של החלק עצמו, ואני רוצה שהחלק הזה יהיה גם עצמאי. אז כמו שעשינו בעבר, אני פותח אותו, פותח את החלק, ואני אראה שני דברים בסיסיים. אז זה גוזל לי את כל הזמן, הלאגים. אז אני אראה שני דברים בסיסיים. קודם כל, כמו שהראיתי לפני כן, אני יכול לשמור אותו. אני אקרא לזה כף. היא עדיין לא נראית כמו כף. החלק הזה עדיין לא נראה כמו כף, אבל תכף הוא יהיה כף. וזהו, אני יכול לעבוד על החלק הזה בנפרד. אני רוצה, תסתכלו איפה המישורים שלי נמצאים. הם נמצאים לא במקום שאני רוצה, בעצם כן במקום שאני רוצה לעבוד עליהם. הנה, אז יש לי את ה-right plane, אני רוצה ליצור כאן איזושהי, אני אעשה סקיצה, אני אצור כאן איזושהי סקיצה של קשת, כזו. המידות כרגע לא כאלה משנות לי, אני כן אגיע ל-fully defined, אבל הגודל עצמו לא משנה לי. אני עכשיו, יש מישהו ניחוש מה אני רוצה לעשות עם הדבר הזה, עם צורה של כפית. יש שם אבן, פשוט אתה עושה חור. בול, פצצה.
יפה מאוד, מה התשובה הייתה? שניכם צדקתם. התשובה הייתה, אני רוצה לעשות איזשהו חור שם, איזשהו שקע. צורה של כפית כאילו. נגיע כמו של כפית, בדיוק ככה, נגיע אוקיי. ל7, וזה הפרופיל. הפרופיל חייב להימצא במרכז. זו הסיבה שבחרתי את המישור הספציפי ההוא, שבחרתי עליו. כלומר, כמו שאתם, אולי קצת קשה להבין, אבל אני עכשיו לא עובד על השטח הזה, אני עובד על המישור שנמצא במרכז. ואז אני אומר לו, Features, Revolve Cut, כלומר, תחתוך בסיבוב. הוא בטח יחתוך בסיבוב באיזשהו שלב. שואל אותי, מה הציר? אני אומר לו, זה הציר. הוא חותך לי גם החוצה, זה בסדר מבחינתי כרגע. כפתור ימני מאשר, ויש לי כאן איזשהו חיתוך. יפה. אז אני קונטרול S כדי לשמור, קונטרול W לסגור את העניין הזה, את הסקיצה הזו, את החלק הזה בעצם, יפה. ואז יש לי את שני החלקים האלה שהם לכאורה נפרדים. אבל אני יודע שכנראה שאני ארצה לטפל בעסק הזה בנפרד, כי כל שאר הדברים, את זה למשל, את הדפנות, אני אייצר בדרך אחת, בחיתוך לייזר. גם את הגלגלים בחיתוך לייזר. את זה ניקח מקל של מטאטא ואנחנו נחתוך אותו, ואת זה אנחנו כנראה שאנחנו נייצר בהדפסה תלת-ממדית. אז מה שאני אעשה, אני רוצה ליצור מההרכבה הזו, יש לי כאן הרכבה, כמו שכולכם יודעים, אני רוצה ליצור מההרכבה הזו עוד הרכבה, אני בוחר את שני החלקים האלה, אני עושה כפתור ימני, ואני אומר לו form new sub-assembly. זה אומר, צור בבקשה, הרכבה חדשה, תת-הרכבה בעצם חדשה. ואז מה קורה? כאן שימו לב. הוא אומר לי כאן שיש לי כאן שני חלקים שהם יהיו חלק מהאסמבלי, זה אסם 2, מהאסמבלי החדש, אמר לו move. והוא מזהיר שיש כאן כל מיני in place, זה אומר אילוצים שיושפעו, אני אומר לו move. הכל בסדר מבחינתי כרגע. הוא בעצם לוקח את שני החלקים ויוצר מהם תת-הרכבה נוספת. עכשיו הם כאילו נעלמו, אבל יש לי כאן תת-הרכבה. את התת-הרכבה הזו, ברגע שאני פותח, אני מתייחס אליה כהרכבה נפרדת, שאני יכול לשחק בה, לעשות את מה שאני רוצה, לסדר אותה, לשחק בה בכל מיני דרכים, והיא גם אמורה להיפתח לי. אני רואה שזה, לדעתי, זה איזשהו באג שיש לי כאן במחשב הזה ספציפית, אבל בגדול, זה אמורה להיות, אני אסגור אותה, נשמור אותה ואני אסגור אותה. והרעיון הוא שאני יכול לתת את כל תת-הרכבה הזו ליצרן אחר, שייצר לי את העניין הזה. עד כאן לגבי זה, שאלות בבקשה. נראה לי שבסדר בינתיים. מעולה. אז זו המשימה שלנו, משימה שלי לקחה כמה דקות, אולי 7 דקות כולל ההסברים. אני חושב שגם לכם היא תיקח לא הרבה יותר, וזה מה שאני אבקש. אני אבקש שזה יהיה, כדי שזה יהיה נחמד לי בעין, אני אבקש לצבוע גם את המתאם וגם את הכף עצמה באיזשהו צבע אחר, ככה שיהיה נחמד ונעים. אני ארצה שתעשו תת-הרכבה, אני רוצה שתעשו שני חלקים, בדיוק כמו כאן, אחד מתאם, אחד כף, שהם קשורים אחד לשני. הם קשורים אחד לשני ברגע שאתם בונים אותם, ואחרי שהם סיימתם לבנות אותם, שהם כבר לא יהיו קשורים אחד לשני. אז זו המטלה סופר פשוטה, לדעתי, לשבוע הבא. אני אעלה כמובן את הזום, ועכשיו זה הזמן לעוד שאלות. קודם כל, שאלות בבקשה שקשורות לזה ספציפית, ואחרי זה אנחנו נשמע קצת את אופק. בבקשה. מורה, רק יש לי שאלה עכשיו שנזכרתי שהייתה לי. בבקשה. נכון בכף, איך הגעת למישור האמצעי ישר? איך הגעתי בכף למישור האמצעי? מה, כי הזזת את הטופ... פשוט הסתכלתי על המישור האמצעי, אני פותח רק את הכף עצמה, לא את הסאב-אסמבלי, רק את הכף.
אם אני רוצה את הסאב אסמבלי, את התת... לא, שממש הייתה מרובעת עדיין ועשית לה את הציור. נכון, עשית את החיתוך הזה כן, כן, כן. קודם כל, אני לא חושב שאני כל כך זוכר איך עושים אותו, אני אראה לך. ואיך הגעת ישר לאמצע? איך הגעתי ישר לאמצע? פשוט בחרתי מישור שנמצא באמצע. אם חלילה ואין לי מישור כזה, אני אראה לכם איך יוצרים אותו. זה ממש ממש פשוט. אז במקרה הספציפי הזה הייתה... ושבוע שעבר עשינו את ההוספה, לא את החיסור, גם את ההוספה, אז אני רוצה כאילו תזכור באיך לעשות את זה. החיסור זה זה. זאת ההוספה בסיבוב, וזה החסרה בסיבוב. עכשיו, זה, אין לי את המישור right plane בדיוק במרכז, אז אין לי בעיה. אבל אם יש לי בעיה, אני יכול פשוט לבחור מישור אחד, אני מסובב את הגוף, קונטרול רצוף, מישור אחד, כלומר עכשיו שני המישורים בחורים, ואז זה במקרה שאני רוצה מישור שנמצא בדיוק במרכז, יחסית לשני המישורים האלה, אני אומר לו reference geometry, ואז plane. מה אתה אומר לו? רגע, שנייה, אני אעשה את זה שוב. בחרתי מישור אחד, נו. מסובב, קונטרול רצוף, מישור נוסף שמקביל אליו. אוקיי. עזבתי קונטרול, אומר לו reference geometry, ואז plane. מישור יחוס, גיאומטריות יחוס, ואז מישור. יש גם ציר ועוד כל מיני דברים שאני יכול להוסיף. אני רוצה עכשיו להוסיף מישור. אז בחרתי plane, ואז הוא מוסיף לי מישור אחד בדיוק במרכז. זה אם אני רוצה ליצור מישור בדיוק במרכז. יהיו מקרים שאנחנו לא נרצה ליצור מישור במרכז, אלא נרצה ליצור מישור, למשל במרחק של, באיזשהו מרחק מהדופן. אז אני בוחר את הדופן, לוחץ על reference geometry ואז plane. עכשיו אני יכול לומר לו, קודם כל זה לא לכיוון לא נכון, אני רוצה את זה flip offset, זה אחד. דבר שני, אני יכול לומר לו, אני רוצה למשל במרחק של 15 מילימטרים ולא 10 מילימטרים. שאלות... זה ממש ישר אפילו, אם אתה... כאן זה חד משמעית לא הגיוני, אבל לפני כן זה כן היה. שאלות עד עכשיו כדי שאני אסגור את ההקלטה לפחות? אפשר לסגור. אפשר לסגור. אוקיי, רק רגע.